נמס בפה. היי לכולם, בסרטון הזה אנחנו נכין ביחד בצלים ממולאים נמסים בפה, מתקתקים ברוטב עגבניות מושלם. זה מסוג הסירים שלא משנה מתי תכינו, לאן תכינו, לאן תביאו את הסיר הזה, לילדים, למבוגרים, הוא תמיד, תמיד מתחסל. זה משהו שכולם אוהבים, זה כמו איזה ממתק בצל כזה, לוקחים, אוכלים, הבצל עם הרוטב נמס בפה, וזה פשוט כיף ותענוג במיוחד במיוחד לחג, או אם אתם מארחים, סיר מושלם. אמרתי כבר מושלם, אז אתם מבינים את העניין שזה מושלם. אוקיי, בואו נעבור על המצרכים שלנו. אז קודם כל אנחנו נתחיל מהבצלים והמילוי של הבצלים. יש לי פה בצלים, אורז עגול שטוף. אני אוהבת להשתמש באורז עגול בבצלים ממולאים, זה כזה נהיה יותר, בגלל המילן הגבוה שלו, אז נהיה יותר כזה סמיך וטעים. יש לי פה עגבניה מגורדת, בצל קצוץ, סלרי עם מעלים, קצוצים, פטרוזיליה קצוצה, לימון סחוט, פפריקה, רסק, שום קטוש, קצת ננה יבשה, לא חייב, אבל אני אוהבת לשים בממולאים ננה יבשה, מלח ופלפל שחור. אני לוקחת כל בצל ואני יוצרת חריץ עד האמצע של הבצל, אני לא עוברת את האמצע, חריץ ככה. יש לי פה את כל הבצלים שעשיתי בהם כזה חתך עד האמצע. עכשיו יש לכם שתי אפשרויות, אתם יכולים או במיקרוגל לרקח את הבצלים או במים, לשים את הבצלים במים רותחים ולבשל אותם כמה דקות עד שהם מתרקחים לגמרי. אני מעדיפה במיקרוגל. האם אתם לא אוהבים לחסות בניילון נצמד, אפשר פשוט לחסות באיזה כלי או צלחת גדולה שמתאימה למיקרוגל. אני מחסה בניילון נצמד, זה ניילון נצמד ספציפי שמתאים לשימוש במיקרוגל, אז אין מה לחשוש. מכניסה למיקרוגל לחימום של 10 דקות בערך, כל מיקרוגל זה העוצמה, יש כזה שוני בעוצמה שלו, או עד שאתם רואים שהבצלים מתרקחים, הם צריכים להיות רכים כדי שאפשר יהיה למלא אותם כמו שצריך. זה למיקרוגל. בזמן שהבצלים מתחממים במיקרוגל, אני מטגנת את הבצל של המילוי. יש לי פה מחבת קטנה, הדלקתי אש על אש בינונית גבוהה. אני מוסיפה קצת שמן זית למחבת ואת הבצלים, תכף שהמחבת יתחמם. אני אוהבת את הבצלים המתוגנים להוסיף למילוי, כי זה פשוט מקפיץ את המילוי, הטעם של הבצל המתוגן, המתקתק הזה, ביחד עם כל הרוטב המתקתק והכל, זה פשוט מושלם. לא חייבים לטגן את הבצל, אפשר גם לגרד אותו וקצת לשחות, וזה גם יהיה לכם טעים, מבטיחה. אני מוסיפה את הבצל הקצוץ, ומעט מלח, ומתגנת את הבצל עד שהוא הופך לזהוב ויפה, בערך 7-10 דקות. אוקיי, הוצאתי את הבצלים מהמיקרוגל, עכשיו אתם צריכים להרגיש אותם כזה. אם הם מרגישים לכם עדיין קצת קשים, כמה עדים, אז תכניסו לעוד סבב של חימום במיקרוגל, חשוב שיהיו רכים. אני נותנת להם קצת להצטנן, עכשיו באמת אי אפשר לגעת בהם, אני נראה לי אפילו אקח את זה ככה. אתם רואים, אני ממש מרגישה שהם רכים, אולי זה עוד טיפה, אבל אם מה שרך, אני יכולה לשים קצת בינתיים במגש, ואז כשזה מצטנן, אני, כי עכשיו זה נורא חם יהיה לגעת בזה, פשוט להפריד את הגלדים של הבצל אחד מהשני. בצל זהוב ויפה, אני מעבירה אותו לקערה, ופשוט מערבבת את כל המצרכים של המילוי. אני מוסיפה את האורז העגול, אפשר גם אורז פרסי דרך אגב, אבל שוב, אני אוהבת את האורז העגול, יותר, יש בו יותר עמילן ולכן זה יוצא כזה יותר סטיקי כזה, ואני אוהבת את זה סטיקי. סטיקי. הוספתי את הפטרוזיליה, אני מוסיפה את הסלרי, לא לוותר על הסלרי, זה מוסיף כזה טעם מיוחד לממולאים האלה. עגבניה מגורדת, לימון סחוט, קצת רסק עגבניות, שום קטוש, פפריקה, מלח, ננה יבשה ופלפל שחור.
זה אני מערבבת לתערובת אחידה. אוקיי, אז יש לנו פה את המילוי. יש לנו פה את הבצלים שעכשיו, אחרי שהם הצטננו, אם אתם ממהרים אפשר גם לשטוף אותם קצת במים קרים כדי שיצטננו מהר. אני קודם מפרידה את הגלדים של הבצל אחד מהשני, ככה בעדינות, אני לא רוצה שהם יקרעו. אתם רואים, זה אחד בעצם, מפרידה ככה, אני מכניסה עם האצבע, ככה מפרידה את כולם. ואת כל החתיכות הקטנות האלה, אני לא זורקת, אני בעצם מרפדת את התחתית של הסיר עם כל החתיכות הבצל הקטנות שאי אפשר כל כך למלא אותן. טוב, יש לי פה את הבצלים, יש לי פה את המילוי, יש לי פה את הסיר שכבר ריפדתי בכל הבצלים הקטנים שאי אפשר למלא. עכשיו, יש לי פה גם עגבניות שקילפתי אותן וחתכתי לקוביות, את זה אני גם מפזרת בתחתית של הסיר. טוב, עכשיו אני לוקחת חתיכה של הבצל אחד. אתם רואים, זה כאילו, זה כבר בנוי למילוי הבצל, הגלת של הבצל, הוא כאילו כמו איזה כיס כזה שרק אומר לי, תמלו אותי במילוי טעים. אז אני לוקחת קצת מהמילוי של האורז ומגלגלת על הכל ומניחה, אני הולכת מהחוץ, ככה בסיבוב, כלפי פנים, כשהצד של התפר הוא למטה. אוקיי, עכשיו שימו לב, יש לי איזה הערה חשובה. יש לפעמים השכבה החיצונית של הבצל שממש כמעט היא כמו קליפה של הבצל. לפעמים זה לא נעים לנגוס בה, אז תשימו לב, היא יותר כזה סיבית, יותר קשה כזאת, מאשר הקליפות היותר שנמצאות יותר קרוב לליבה של הבצל, שהן יותר רכות ונמסות. אז נגיד זה, אני רואה לפי העין שהיא מאוד כזאת סיבית וקשה, ממש כמעט כמו קליפה, אני לא משתמשת בה. אז שימו לב, זה פשוט לא יהיה נעים בפה. אוקיי, יש לי פה את הסיר המהמם הזה, עכשיו נשאר לי פה קצת אורז, ואני אוהבת את האורז שנשאר, ואם נשאר קצת להכניס פה ברווחים בצדדים, אתם מכירים את זה, את האורז הזה שנשפך קצת מהממולאים, זה הכי טעים שכזה הופך כזה עם הרוטב לאחד, אז כן, תכניסו אם נשאר לכם, בין החורים פה. עכשיו אני מערבבת את כל החומרים של הרוטב, שזה הכי קל בעולם, אני פשוט מערבבת את הכל בכלי אחד. אני שמה שמן זית, רסק עגבניות, סילן, שום קטוש, פפריקה, קורקום, מלח, פלפל שחור ומים רותחים. אני מערבבת עד שכל התערובת נהיית לי אחידה, שכל נמס כזה. אני שופכת את הרוטב בעדינות כדי שהבצלים לא יזוזו. אני הוספתי עוד קצת מים, בעצם המים צריכים לחסות את הבצלים, ממש לחסות אותם, ואם חסר אז תוסיפו עוד קצת מים, ואני שמה את הסיר על אש גבוהה. מביאה לרתיחה. זה רותח, ברגע שזה רותח אני מכסה את הסיר במכסה, מנמיכה לאש נמוכה ומבשלת את זה בביאבוע עדין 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 על אש נמוכה בערך שעה וחצי עד שעתיים, עד שכל הבצל ספג את הנוזלים, לא אמור להישאר מלא נוזלים, אמור להישאר רוטב, אבל זה אמור לרדת בחצי מינימום, והכל רך, הבצל פשוט נמס בפה, זהו, זהו. עברו שעתיים, נתתי לזה להתבשל ככה כמו שצריך, שהבצל יתרכך כמו שצריך. תראו איזה סיר מהמם. אני סוגרת האש, הדלקתי תנור, חיממתי תנור מראש ל-200 מעלות על מצב של גריל. לא חייבים לעשות את זה, אבל אני אוהבת קצת להשחים את התבשיל הזה מלמעלה.
לא אמרתי מקודם, אבל תוך כדי הבישול של הבצלים, מדי פעם קחו כף, וככה תרטיבו עם הרוטב את הבצלים מלמעלה. תראו איזה צבע מהמם, איך הרוטב כזה סמיך, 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 הוא יהיה טעים, כן. אוקיי, זה בלי מכסה, אני מכניסה את הסיר לתנור שחיממתי בערך 10 דקות, תלוי בחוזק של התנור שלכם, או עד שאתם רואים שהבצלים קצת משכימים, לא שרופים, כן? קצת משכימים כזה יפה יפה. וואו, תראו, איזה סיר מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. ניתן לו קצת כזה להירגע, ואז ניתן. אוקיי, טוב. בוא ניתן. זה חם רותח. מה אני אעשה? לא נתתי לזה הרבה זמן להתקרר, אבל שידעו לכם, זה מסוג הסירים שזה קלאסי להכין יום לפני. כי יום למחרת זה הממולאים אפילו משתפכים, סופגים את כל הטעמים, הטעמים של הרוטב, האורס סופג הכל, וזה נפלא. טוב, בואו נראה איך זה פה בפנים. תראו איך זה עסיסי. ויאללה, בואו נטעם. מה אמרתי בתחילת הסרטון? נמס בפה? נמס בפה. נמס! הבצל התבשל, בשביל ארוך, והוא פשוט נהיה רך, והוציא את כל הסוכרים שהתקרמלו, וספג את, אורי ספג את כל הרוטב, העגבניות, המתקתק והטעים הזה. פשוט, זה סיר, אתם מכינים, אני אומרת לכם, כולם הולכים ליהנות, כולם, מהקטנים עד המבוגרים הולכים ללקק את האצבעות מהסיר הזה, לא יישאר לכם כלום, כלום. טוב, זה מצלם. חבר'ה, שיהיה חג שמח, תכינו את זה. לסוכות, תהנו, תערכו, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה.